צ'או. היום אנחנו נגזור את החולצה לקימונו על הבד שריג. מקפלים את הבד לשתיים ומסדרים אותו כך שלא יהיו בכלל גלים. ככה נדע שבעצם אנחנו על חוט ישר. מכיוון שהקדמי והגב הם בלי תפר באמצע, אז אנחנו צריכים לגזור אותם שלמים. לכן לוקחים את החלק העליון, מקפלים אותו לשתיים, מביאים את האמרה לקיפול של הבד, ככה, לוקחים את הגזרה של החלק הקדמי, את המרכז הקדמי, שמים אותו על קיפול בד, ואז שמים סיכות, ככה לא יזוז. אוקיי, אני מזכירה לכם, זה המחשוף שאני פתחתי כי רציתי בצורת סירה. זה הכתף, יותר ארוך מהרגיל, מכיוון שאני רוצה כתף קימונו שנופל. החלק הזה מתחבר למותניים. פה אנחנו נעשה פיק, כי מכאן אנחנו נתחיל לתפור עד למטה. זה הקו הירכיים. את כל החלק הזה אני הולכת לקבץ עד שאני אגיע לאורך הזה של החולצה. כדי שיהיה לי נוח, קודם כל אני גוזרת את הלמטה עם סנטימטר וחצי למכפלת, ופה אני גוזרת בינתיים קו ישר שיעזור לי אחר כך בשביל החלק השני של הגזרה. אוקיי, עכשיו אני יכולה לגזור. אני משאירה סנטימטר לתפר, עושה פה פיק, זה המקום איפה שאני מתחילה לתפור את הצד ולחבר את הקדמי עם הגב. ועכשיו אני גוזרת את המחשוף. אני מסמנת גם את הקו המותניים, מכיוון שגם מפה אני מתחילה לתפור את הגומי שיקבץ את החלק הזה. סיימתי עם הקדמי. ועכשיו אני מקפלת את החלק השני של הבד. משתמשת בקו ישר שקודם גזרתי, ככה אני יודע שבאמת אני על חוט ישר. ושהחולצה לא תצא לי עקומה. הנה הגב. סיכות. מתחילים לגזור, מכפלת סנטימטר וחצי, בצד סנטימטר אחד,
המחסוף הוא מספיק גדול כדי שייכנס הראש, אז לא תהיה לנו בעיה, להפך, זה מספיק גדול גם כשנלבש את החולצה כדי לחסוף קצת צד אחד של הכתף שלנו, אם נעשה להיות קצת יותר סקסיות. אני לא שוכחת את הפיק למעלה, שמפה אני מתחילה לחבר את השתי חלקים של הגזרה, והפיק במותניים, שמפה אני מוסיפה את הגומי שיתרץ את החולצה. השתי חלקים של החולצה ביחד. ומניחה על החלק הזה את הגב. כתף על כתף. שמה גם הסיכות. ואז מחליבה. לא תמיד אני מחליבה, אבל במקרה הזה, מכיוון שאני אשתמש בתפר סטרץ', מאוד יעזור לנו לשמור על הבד שלא יזוז. אני בודקת שהפיקים הם ביחד. גם פה וגם במותן, וממשיכה. אוקיי, קודם כל אני מתחילה להחליב בצד, האמת לא משנה, מתחילים מהכתף או מלמטה. אמרנו שלתפר השארנו סנטימטר אחד. למי שיש אוברלוק בשלב הזה, לפני החלבה, כדאי לעבור עם האוברלוק. למי שאין, אז יש תפר במכונות ביתיות שבעצם מחליף את האוברלוק ועושה גם תפר סטרץ'. אחר כך אני אראה לכם גם את הציור שלו וגם איך יוצא ברגע של התפירה. הנה אני עוצרת עוד 2 סנטימטרים, כי פה יש לי את הסימן של הפיק. אני משאירה את החוט פתוח, כי בזמן התפירה אני ארצה להוציא את החוט כדי שלא ייכנס בתוך התפר. עכשיו אני מחליבה את הכתף. ועוברת לצד השני.